Elisha, please translate what I'm going to say now. גייסנו את אלישה אלינו לפרסט ביום הראשון שהארגון הזה נולד בארץ. מאוחר יותר, באותו מאמץ, במחיר של עובד אחד, קיבלנו שניים. ורוב, אני רוצה להגיד לכם שהוא דוגמה מדהימה, ההשקעה שלו פה היא ללא דופי, ובסוף היום אני רוצה לומר כמה דברים על המתנדבים, אבל הארגון הזה זה מתנדבים. כי ההנהלה היא מזערית פה, כמות העובדים שלנו היא עוד יותר קטנה, ומה שמריץ את הארגון הזה ומה שעושה אותו מדהים, ולדעתי יום אחד גם יעשו על זה מחקר, זה איך העסק הזה רץ עם המתנדבים האלה מכל הרמות, מכל הגילאים, ורוב הוא היום נבחר להיות המתנדב שלנו. אז תמחאו לו כפיים בעוצמה. Thank you. אנחנו מתחילים את היום השני של המשחקים, אז בוקר טוב לכולם, אנחנו יוצאים לדרך. Good luck to everybody. Have fun.